איתמר, בוקר טוב. אני מבין שאתה הקפטן של הקבוצה? לא? מי זה? Кто это там? Это папа? А ты чем занимаешься в команде? Это наш юный участник, Итамар. Ты лепишь шары? А из чего они состоят? Ты знаешь, можешь рассказать, из чего состоят шары? Бейврит им это вот. Это хургам бейврит. Дойде, а зеха тадаг. А, הוא לא מספר לך ממה זה מורכב? אפילו אם הוא מספר לי, אין לי מושג. אז לאט לאט צריך ללמוד מה זה. אתה תקווה שלנו. לאט לאט, גם יאיר. כן, אנחנו נגיע גם ליאיר. אתה יכול להגיד משהו? כן. דבר, דבר. כן. ספר משהו. אני מחכה שלנו כפיות. עשיתם מרקר בסקטור? לא עשיתם? לא יודע. לא יודע? אני ישנתי מ-4. הבנתי אותך. תגיד איזה אישרה אתה חצה? אישרה חצי קילו, 800 קילו. וואה, צפמנון גם היה? 5 קילו, אמרתי. יפה מאוד. יפה, כל הכבוד. אבל יהיה גם קרפיון עוד מעט. בסדר? כן. אנחנו נבוא, נצלם אותך עם קרפיון, טוב? מי היה מוציא את הדג? את אישרה? לא התנגדה, בכלל. בכלל? רק שהייתה ממש קרובה לרשת, התחילה. מקודם יצא לך להוציא קרפיונים כבר? או שזה פעם ראשונה שלך? התחרות הראשונה שלך? כן. כן? ובדייג רגיל הוצאת כבר? כן. גדולים? לא. כמה קילו הוצאת? אני הרוב עבד עם רשת. הבנתי אותך. עזרת לאבא. כן, רשת זה אחר. טוב, אתה נהנה פה? כן. במקום בית ספר, בטח שזה כיף. כן. טוב, תודה, איתמר. אנחנו עוד נבוא. בינתיים החברים שלי לומדים, בוא נגיד, אנגלית עכשיו. אנגלית עכשיו? כן. טוב. מה אתה אומר? אתה מדבר איתו. לומדים אנגלית. החברים שלו לומדים אנגלית עכשיו, והוא בדייג. או תנ"ך. שניהם שם. טוב, יאללה, תמשיך. ושיצא לכם קרפיון, כמה שיותר וכמה שיותר גדולים. הלוואי. הלוואי. צריך קצת לעבוד וזה יצא, אין בעיה. אולי אחרי הלאה.